Alors, deuxième vidéo de Tibériade. Baruch Hashem, on est plein de tzadikim. Voilà, Rabotai, la recette pour avoir une descendance dans la Torah. Que nos enfants soient dans le bon chemin. Nos petits-enfants, ou petits-enfants, la recette se trouve là. L'essentiel de la recette se trouve là. Elle se trouve sur le tombeau du Shla Akadosh. Rabbi Ishaya Alevi Horowitz. Ce rave-là, le Shla, on l'appelle le Shla, parce que le mot Shla, c'est l'initiale de Chéné Luchot Aberit. C'est son livre. Il écrit dans son livre. Il a écrit que, voilà, ceux qui veulent avoir des bons enfants, c'est pas comme ça, ça se passe pas comme ça, avec un coup de magie. Il faut œuvrer pour cela. Il nous a institué une prière, le Shla Akadosh. Et donc, Bezrat Hashem, avec toutes les personnes qui voient ce cours, je vais dire ça pour tous les enfants du peuple d'Israël. Il n'y a pas de différence, ceux qui voient et ceux qui ne voient pas. Je vais le dire Bezrat Hashem avec vous en direct. Même ceux qui la verront après la vidéo, c'est pas grave. Mais c'est bien celui qui peut lire ça tous les jours. Il a déjà une grosse partie de la recette pour avoir les enfants de Tzadikim. Cette tefila, on l'appelle la tefilat Ashla. Il y en a qui la font que la veille de Rosh Chodesh, mais à vrai dire, c'est bien de la faire tous les jours. Pour ça, c'est une prière qu'on va prier à Kadosh Baruch Hu, mériter d'avoir des bons enfants. Voilà, vous voyez, elle est marquée sur le tableau là. Je vais la lire, Bezrat Hashem, avec vous. Atahu Adonai Elohim Ad Shelo Barata Ha'olam, Atahu Elohim Shebarata Ha'olam, Olam Be'ad Olam Ata'el, Barata Olam Echad Begin Yishnemoda Elahotam Emtzarot Toratecha Kedosha. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה בראשית, בשביל תורה ובשביל ישראל כי הם עמך ונחלתך שבחרת בהם מכל האומות ונתתם תורתך הקדושה וכעבדת שמך הגדול והקים העולם והקים על תורה באנו ממך אדוני אלוהים שני ציוויים כתבת בתורתך פירור הוא כתבת בתורתך ולימדתם אותם לבניכם והכוונה בשתי נחת כאילו דו בראת כי אם לשבת לרבותך בראת יסרת אף עשית ושאנחנו נסיינו כל מחבת ישראל יודעי שמך ולמדי תורתך ובכן נבוא אליך אדוני מלך מלכי המלכים ואפיל תחינתי ועיני לך תלות עתי תחונן תשמע תפילתי להזמיני בנים ובנות וגם הם יפו ירבו הם ובניהם ובני בניהם עד סוף כל הדורות לתכלית שהם ואני ואנחנו כולנו יעסקו בתורתך הקדושה ללמוד וללמד לשמוע ולעשות כן וכל ביתם תורתך באהבה והען תורתך לדבק ליבם מצוותיך לעבור ליראה את שמך אבינו והרחמן תן לכולנו חיים ארוכים וברוכים מחמוך והרחמן זוכר יצוריו לחיים ורחמים זוכרנו לחיים נצחיים כמו שהתפלל אברהם אבינו וישתה לפניך בישוע אבותינו זיכרונם לברכה ליראתך שעל כן באתי לבקש לחנון לפניך שהזרעי וזרע זרעי עד עולם זרע כשר ואני מסביב וזרעי וזרע זרעי עד עולם שום פסול ושמס אך שלום באמת וטוב וישר בעיני אלוהים ובני האדם בעיני האדם יהיו בעלי תורה מראי מקרא מראי משנה מראי תלמוד מראי רזה מראי מצווה מראי גומלי חסדים מראי מידות לאומיות יעבדוך באהבה וביראה פנימית וביראה חיצונית תן לכל גבייה וגבייה מהם דמחסורה בכבוד תן להם ברירות וכבוד וכוח תן להם קובה ביופי וחן וחסד ואהבה ואחווה שלום ביניהם תזמין להם זיווגים הגונים זגר תלמידי חכמים זגר צדיקים גם זיווגם יוקב אותם ככל שהתפללתי עליהם כי זיכרון אחד עולה לכאן ולכאן אתה אדוני יודע כל תעלמות לפניך נתבצפון ליבי כי כוונתי בכל איש מהגדול הקדוש ומעל תורתך הקדושה על כן עני לאדוני עני בעבור אבות הקדושים אברהם ישראל ויעקב בנם תושב בנים להיות רעפים דומים משרשם בעבור דוד עבדך רגל רבי ומרכבה בשבח ברוח קודשך שיר המעלות אשר כל ירא אדוני הולך בדרכיו ירקה פרקת תאכל אשריך וטוב לך אשתך כיפן פוריה בירכתי ביתך בניך כזיתים צבי שולחניך נקיכן יבוא הרגה וירא אדוני וירא אדוני מזון ירבותו בירושלים כל ימי חייך ובנים בניך שומרי ישראל אנא אדוני שומע תפילה כאן בנו הפסוק ונזל ביתי אותם אמר אדוני יוכל ישר עליך ודבר ששמתי בפיך למוש ומפיך מפי זרעך מפי הזרע זרעך אמר אדוני מעתה ועד עולם יועצו מפרים בלפניך Adonai saurait pour Ali. Voilà la tefila du Shla. Celui qui veut avoir des enfants de tzadikim, il faut la lire tous les jours. Et Bezrat Hashem, on souhaite à tout l'âme Israël, nos enfants, un petit enfant, aillent dans le chemin de la Torah. Chazvé Shalom, qui ne tombent pas sur de mauvaises fréquentations, qui peuvent Chazvé Shalom les dévergonder et les mettre dans le mauvais chemin. Que nos enfants et petits enfants sont des bonnes personnes et qu'ils avancent et montent toujours dans le chemin de la Yirat Shamaim Bisrout, par le mérite du Shla qui est enterré ici, et de la tefila qu'il a ici instituée. Que Bezrat Hashem, on va essayer de lire le maximum de fois pour mériter de tout ça. Bonne journée.